או. אהלן עינת, מדבר אלי ישראלי. הרבה זמן חשבתי לעצמי, איך זה שאתם לא עושים שום תוכנית על הארץ הכי יפה בעולם? עינת, מכיר ידע. תודה. התראות. אהלן עינת, זה דני, אני יוצא עכשיו. ביי. מה אתה עושה עכשיו? היא לא פה, מה אתה עושה עכשיו? זה מולי שאול, אני בא לספר לך כמו שסיכם. מה שאומרים? טאבו. הכל בסדר. נדבר עברית. בסדר, נדבר עברית, זה עדיף. כן. ברזיל. פתאום בזמן האחרון ממש, אתה יודע, הפכתי להיות שגריר ברזיל בישראל, כן. בעצם. בעצם התגלה לנו שאתה ברזילאי במקור. כן. מה זה ברזיל בשבילך? ברזיל זה שתי מילים. געגועים. לאהבה. רוב השנים התגעגעתי. קטעים של זיכרונות, זיכרונות ילדות, דברים שלא ידעתי מהם דמיון או מציאות, וניסיונות להתחבר לכל מיני אנשים שמדברים פורטוגזית, מבשלים פורטוגזית, משחקים פורטוגזית, זה כל מה שמתקשר איכשהו, זאת אומרת, חיפשתי כל הזמן. כן. ומלפני שנתיים, הרבה אהבה. הייתי שם. עברתי לשם, בסדר, מעבר כאילו לסיפור המשפחתי וזה. כן, זה באמת, כולנו שמענו עליו, התרגשנו איתך ובכינו איתך, אבל באמת, אולי למישהו זה מקרה, לא פמוס, בעצם הלכת לחפש את אבא שלך. כן, ומצאתי משפחה שלמה. מצאת המשפחה. ומצאתי ארץ מדהימה, פשוט המון המון אהבה, לאנשים, לאוכל, לנופים, לשפה, הכל. יש תקליט חדש. אני יודע, הרבה, אני עובד עליו המון זמן, זאת אומרת כבר 3 שנים שאני מנסה להתארגן במסגרת הסיפור הכל כך מפותל ומסובך שלי. יש השפעה על מה, על המוזיקה הברזילאית? על הסיפור החדש שלך, על התקליט החדש? יש, יהיו שירים שקשורים בדרך כזו או אחרת לברזיל, אבל לא במוזיקה. לא. דווקא בטקסט ובאווירה. ובסרט היה שיר נורא יפה שקוראים לו צ'רניצ'קי אובלצי. זה בכלל בבולגרית, זה עננים שחורים. והטקסט שלו בעצם לקוח ממכתבים שהסבתא בבלובה כתבה לי כשהייתי ילד, ותרגמנו אותם, ומיכה שיטריק היקר והטוב פשוט ערך אותם, וזה קטע משיר שבעצם היה שיר הנושא של הסרט, לחן של ארקדי. אז אנחנו נראה אותו עכשיו, קטע ממנו. עם הנופים המדהימים של ברזיל. בטח. אתה צריך לצמוח, אתה צריך לשיר, אני אשמע אותך מכאן, ואסתכל בעננים הקטנים השחורים. צ'רניצ'קי אובלצי, צ'רניצ'קי אובלצי, אתה צריך לשיר, אל תתבייש. אתה צריך לצמוח, אתה צריך לשיר, אני אשמע אותך מכאן, ואסתכל בעננים הקטנים השחורים. צ'רניצ'קי אובלצי, צ'רניצ'קי אובלצי, צ'רניצ'קי אובלצי. קטע שראינו זה בעצם קטע, אותו מכתב? קטע משיר. משיר? ההמשך של השיר זה בעצם התשובה שלי לאותה סבתא שנכתב. תגידי, זאת אותה סבתא בבא לובה שבעצם כל מה חשבת שהיא מסכנה נורא, ובסוף מסתבר שהיא מרקדת לה בדיסקוטק. היא עושה חיים ומשחקת אותה פשוט עד הסוף, כן. אני רוצה לראות קטע מהמכתב. מהתשובה? מהתשובה. שם יש. אני רשמתי לי שאני לא אשכח את זה. אוקיי. התשובה לסבתא היא כזה. שאמרה לך שאתה צריך לשיר ואל תתבייש. ושלא יתבייש, בדיוק. אז התשובה היא אפריל 1993, תחילת האביב, 17:00. לראשונה אני קורא את מכתבייך מ-1959 עד 1962. באיחור רב אני מקבל את אהבתך הגדולה, אך כפי שאת יודעת, אף פעם לא מאוחר לאהבה. יש לי הרבה לספר לך על אשתי, על הילדים, עליי, על הדרך הארוכה, אבל יותר מכל אני רוצה לספר לך שאני שר, תמיד שר. זה מקסים. ממש כאילו היא חזתה את זה בעצם, שהולך לשיר, נכון? זה ממש ככה. זאת אומרת, זה קטע מיסטי. זאת אומרת, בכל המסע הזה היו קטעים מיסטיים בטירוף. כן, כי אתה בעצם לא ידעת על החיבור המוזיקלי הזה ש... שאני מכירה אנשים שמנגנים, זאת אומרת, שמנגנים ומוזיקאים. זה קטע מדהים.
מה עם המגוון האנושי הברזילאי? מצא חן בעיניך? הברזילאי מדהימים. כן? זאת אומרת, יש משהו מדהים בפתיחות, בחום, זאת אומרת, יש משהו נורא דומה לנו, אבל הם לא צינים. זאת אומרת, אין להם הם תמימים. הם הרבה יותר תמימים והם אוהבים באמת. זאת אומרת, הגענו לאיזשהו מקום בסנטוס יום ראשון, בצהריים. אנחנו הולכים לראות את זה. וראינו אנשים שמנגנים ליד איזשהו בר, פשוט חושה עם דלפק שמוכרים שם בירות. אנשים פשוט מהמקום מנגנים, רוקדים, שרים. עצרנו, קראו לנו, הצטרפנו. נכנסתם. אז בוא נראה את זה רגע. הזקן הזה שכל הזמן צועק אלגריה, אלגריה, אלגריה זה שמחה. אין להם כלום שם, אני יודע מה, דייגים או פועלי נמל. אין דייגות בעצם. דייגות אני לא חושב. זאת אומרת, דייגים ופועלי נמל, זה בעצם. יום ראשון, שותים בירה, מנגנים, שרים ואלגריה. חמש דקות אחרי שהיינו שם הם הלכו מכות. היו מכות איומות שם. איך שנגמרה האידיליה הזאת, היו מכות איומות שם. אוי, לא. אני רואה שהבאת לי אבוקדו, דן. אני הבאתי, זאת אומרת, אני החלטתי לעשות לך טסט, לראות אם את ברזילאית או ישראלית. יש פה אבוקדו. כן, אבוקדו. סוכר. סוכר. מלח. לימון. איך היית אוכלת את זה? מלח ולימון. ישראלית. למה? כי ברזילאים לוקחים לימון. כן. סוחטים, סליחה, סוחטים על האבוקדו, לוקחים סוכר. סוכר ולימון? כן. איך? לא, איך בכלל. ו... אתה הורס את האבוקדו. זה טעים? גוסטרוזו. באמת? מצוין. אני יכולה? כן. אוי, זה נראה מזעזע, אבל... זה נורא טעים. למה אני עושה את זה? איך? אוי, זה טעים. אני מצטערת נורא, אבל זה ממש טעים. זה נפלא. ממתק כזה. בברזיל, כשגרנו באיזשהו בית, והאישה שעבדה שם הגישה לנו לשולחן ארוחת בוקר אבוקדו וכל מיני פירות אחרים, והחבר'ה לקחו אבוקדו, שמו מלח, בצל, עגבניה, והיא פשוט רצה בצעקות אימים לבעלת הבית ואמרה, תראי מה הם עושים לאבוקדו. הרסו לי את האבוקדו. אבל זה טעים, מאוד מסוכן. דני בסאו. מולטו בריגדה. מולטו בריגדה. תודה רבה, רבה, רבה. ועכשיו אנחנו עוברים לחגיגה ספגונית של בגדי קרנבל, את התצוגה שנראה מיד, הכינה לנו, שבה בנגל. אהלן. אהלן, מה שלומך? בסדר, ואת? בסדר, שבת שלום. שבת שלום, מבורך.